אהובות שלי, בוקר טוב, אני בדיוק הגעתי לסביון להשקה סופר מרגשת של בר זומר עם המותג שלה שנחת באתר גילטי, והאמת שאמרו לנו ללבוש לבן, אז שימו לב, לבשתי את פה את הסמלה הזו מקסטרו, לא שמתי שרשראות שזה לא יהיה too much עם היען ומכוך שיש לי פה, אבל כן שמתי עגילי חישוק זהב גדולים, וזהו, ונראה לי שניכנס וניפגש שם. טוב, אז הגענו להשקה, תקשיבו מה זה הדבר היפה הזה, אני עכשיו אראה לכם הכל, אבל בחיים לא ראיתי משהו כל כך יפה ומושקע. רייצ'ל, תגידי שלום. היי. תקשיבו, מושלם, חכו, תראו, תראו. זה כאילו מסיבת התה של בר זומר. תראו את הנדנדה הזאת, היא מלא. נכון שזה כאילו שבת של יופי, אני ואני רוצה לומר תודה גם לריקי קייטס, שכל היופי הזה שאתם רואים מסביב זה פרי יצירתה. תודה ריקי, אהובה שלנו. ולפני שנתחיל בנאומים המקצועיים, אנחנו משפחה, אתם יודעות את זה כבר הרבה מאוד שנים, ובר הצטרפה אלינו בתור האחות הקטנה והמועדפת ככה של המשפחה. אבל במשפחה קודם כל חוגגים חגים ומועדים. ואני רוצה לומר מזל טוב לשותפה הכי יפה ויקרה שלי לדרך, מיכלי, אני אוהבת אותך כמו החיים. ומיכל הייתה עם הולדת ב-5 בספטמבר, והכנו לה משהו קטן בהפתעה. די-ג'יי, יש לך שיר יום הולדת? יפה. ריקי, את מוכנה? כן. ריקי קייקס, do you hear me? איפה ראית פה? עכשיו מהוורוד, היית אדום. אז בואו נתחיל לשיר, אני שם את מצוותי, אז תעשו לי. יום יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת היום. קוראים עם הטלפונים, אף אחד לא יכולים לתת לפיים. זה הפעה בסים, אז לא יעקב אתכם, אני תכף תבוא. הנה, ההפתעה מגיעה. ההפתעה מגיעה. ומגליה, כיף לפגוש אתכם סוף סוף, כיף גדול עוד יותר להיכנס למשפחת גילטי, כמו שמיכל אמרה זה היה תהליך מאוד מאוד ארוך, והנה זה קרה, ממש מתרגשת להיות חלק מהמשפחה, ובאמת אני אספר לכם קצת על ברביז. ברביז זה הבייבי שלי, המותג החדש שלי, שהשקתי אותו לפני כחצי שנה, ולאחר מחשבה מאוד מאוד ארוכה ושנים ארוכות שידעתי שזה מה שאני רוצה לעשות, ובאמת הגשמתי את החלום שלי. הרבה מאוד פעמים שאלו אותי מה שגרת הטיפוח שלי, מה שגרת האיפור שלי. אז אני שוב באוטו עם הגודיז שקיבלנו מבר ומגילטי. תראו איזה קופסה יפה של ברביז עם גילטי ביחד. מושלם, מושלם, מושלם. מתה כבר לראות מה שמו לנו פה. תקשיבו, היה סופר כיף. העיצוב הכי יפה שראיתי ever, הראיתי לכם. באמת בר, אימא, תקשיבו, עזבו שהיא יפהפייה, כאילו כמו בתמונות ביותר. מה זה הדבר הזה? אבל מבפנים, אימאלה היא כזאת מקסימה, קודם כל עם כל אחת היא הצטלמה ודיברה והשקיעה, כאילו ראו שהיא גם מתרגשת ומתרגשת מההשקה, מהאירוע. וזהו, נראה לי שאני אפסיק לחפור לכם ואני אצא לדרך, המזגן התחיל לעבוד, יופי, סוף סוף. וזהו, יש לי נסיעה עכשיו של 50 דקות, אז אני אצא. אני רוצה להגיד שאלי, מה זה כיף, תקשיבו טוב, ראיתם בעצמכם איזה יפה עשו את הבית הזה, כאילו זה בית של מישהי שאירחה את בר ואת גילטי,
וואו, איזה יפה. אם אני לא טועה, מי שעיצבה את כל הבית זה ריקיס קייקס. אם אני לא טועה, אני אחפש באינסטגרם, אני אתייג פה, כי פשוט מגיע לה הפרגון, זה כל כך כל כך יפה. ובואו נראה מה הביאו לנו פה. שמו לנו פה את שלושת המוצרים של בר. המוצר הראשון זה כמובן הטינט, שנראה לי שהגיע את כולם, אז יש לנו פה, ואנחנו ננסה אותו. המוצר הבא הוא לציור נמשים, ובואו נראה, ויש פה את הגלוס, כאילו אני ראיתי כבר את כל המוצרים תכלס אצלה באינסטגרם, ואני הולכת לנסות ביחד איתכן הכל, פשוט לא עכשיו כי אני לא רוצה להוריד את האיפור. חוץ מזה, כמו ששמעתם, היא אמרה שהיא הולכת להשיק עכשיו תוכמי שפתיים ועוד דברים שהיא לא דיברה עליהם, אז מעניין לשמוע. ואם אנחנו ככה בפרגונים כבר, אני רוצה להראות לכן עוד משהו, דקה. אז כבר אמרתי באינסטגרם שאם יש טרנד שאני ממש ממש אוהבת זה מטפחות לשיער, ואחת מהעוקבות שלי מוכרת מטפחות והיא שלחה לי מטפחת אחת כל כך יפה, כל כך נעימה, והיא גם גדולה, אז כאילו זה ממש נראה יפה על השיער ואני כבר אראה לכן. קודם כל זה מגיע בקופסה כזו לבנה, ופה המטפחת, האמת שזה גם מגיע עטוף בנייר משי, אבל זרקתי אותו כבר. תראו את הדבר היפה הזה, את הפרינט היפה הזה, תקשיבו, כל כך כל כך אהבתי את המטפחת הזאת. אני אתג לכן פה למעלה את האינסטגרם שלה, שתוכלו לראות עוד מטפחות שיש לה, כי כל כך מגיע לה, תקשיבו, זה כל כך יפה וכל כך נעים, ואני אפילו אלך למדוד את זה רגע על הראש ולהראות לכם. ושימו לב כמה שזה יפה, ואתם רואות למה אני אוהבת שזה ארוך, כי רואים פה ממש את ההמשך של המטפחת. אוי, זה כל כך יפה, אני כבר מתה לשים את זה. כל כך כל כך משדרג את הלוק, כאילו אפילו תראו שמלה פשוטה, ואני יכולה לשים את המטפחת שככה משדרגת, שזה גם יתאים לנעליים החומות שלי שאני חורשת עליהן. אז וואי, ממש תודה, זה כל כך יפה. בוקר טוב, אז הסופש נגמר, האמת שהיה לי סופש ממש כיפי. יום חמישי היה את ההשקה של בר כמו שראיתם, ושישי שבת נסעתי להורים שלי עם טל, עם אחותי, עם גדי, עם קימוש, כאילו היינו כזה בהרכב מלא, והיה לי מה זה כיף, ממש כאילו סופש כיפי ומשפחתי, וכן, פחות יצא לי לצלם כי פשוט התנתקתי מהכל והייתי עם המשפחה. אבל זהו, עכשיו אני בבית, והאמת שאני בדיוק רוצה לצאת לכיוון למתחם פה ליד הבית מול החוף, לעשות קצת מדידות לאינסטגרם שאני תמיד עושה, מראה לכן, הגיעו קולקציות חדשות, נראה לי שזה סופר כיף, וחשבתי שאני אקח אתכן גם איתי. לפני שנלך, בא לי להראות לכן חצאית שקניתי. בשבת בבוקר אני ואחותי קפצנו לאכול כנאפה, ככה בזמן שהבנים עוד ישנו, הלכנו לאכול כנאפה, ואיפה שהכנאפה נמצא יש שם שוק, ופתאום קפצה לי לעין חצאית שעלתה 10 שקלים, ובא לי להראות לכם אותה, לדעתי זה ממש מציאה, כאילו 10 שקלים, אפילו אם אני לובש אותה פעם אחת אז זה עשה את שלו, אבל אני מאמינה שאני אשים אותה יותר כי היא ממש כלילה וכיפית, אז בואו אני אראה לכם. אז תראו, זאת החצאית, כאילו הייתן מאמינות שזה עלה 10 שקלים, אפילו ככה זה סופר מתוק, עם טישרט לבנה זה יהיה מהמם, עם שרשראות, עם סניקרס, עם סנדלים, היה כזאת גם בצבע מין בז'י כזה, והתלבטתי בין שתיהן, ועכשיו תכלס אני מצטערת שאולי הייתי צריכה לקחת את שתיהן במחיר כזה, אבל כן, תראו איזה מציאה, ממש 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 אהבתי אותה, אז תגידו לי מה דעתכן. ויאללה, בואו נלך לאסוף קצת קניות. אז נתחיל ממנגו, שקודם כל ראיתי שיש שם 50% הנחה על הפריט השני, והאוטפיט ההורס הזה זה מהקיר של יובל כספית, המחיר של המכופתרת מלמטה הוא 149, הווסט 219 והמכנסיים דמוי אור 199. נעבור לטרנד שראיתי בכל החנויות וזה אור חום, אז יש לנו פה מכנס דמוי אור, המחיר שלו 219, עליי הוא טיפה קצר אבל אני מאוד גבוהה, אז כן הייתי מעדיפה אותו טיפה יותר ארוך. והחליפה ההיסטרית הזאת, שהאמת כל חלק בה יפה גם בנפרד, בעיקר המכנסיים, כל חלק המחיר שלו 199 לפני ההנחה, והוא כל כך כיפי ונעים. ונעבור לזרה אהובתי, שמה זה הקולקציה ההיסטרית הזאת. אז קודם כל החולצה, המחיר שלה 199, הגזרה שלה מושלמת והיא סופר מיוחדת בעיניי, המכנסיים צבע בז' קלאסי, מחיר 159,
יש לנו פה את הגופיית שריג שהמחיר שלה הוא 159 והיא סופר מחמיאה. ועוד חומצה שממש אהבתי, שהבד שלה הוא די יווה כמו ג'ינס כזה והמחיר שלה הוא 199. הפריט הבא שאהבתי זה הסמלה הזו, באמת סמלה קלאסית, לקשור לה איזה ג'קט ג'ינס כזה וסניקרס, יהיה סופר מגניב, הבד שלה עווה ומאוד מחמיא. אני למען האמת הייתי צריכה מידה פחות, אבל חוץ מזה מהמם. ואיך אפשר בלי בלייזרים? אז קודם כל יש פה את הבלייזר שהוא גם דמוי אור חום, שזה טרנד שאני אישית ממש אוהבת, והגיע הזמן לסרטון טרנדים. אז המחיר שלו הוא 399 והוא סופר יפה בעיניי. ועוד בלייזר שממש אהבתי, הצבע שלו מושלם, הבד שלו ממש ממש נעים וקליל, אבל הוא עדיין מדויק, והמחיר שלו גם כן 399 ואני מאוהבת. טוב, אני בדרך לאוטו, אני מקווה שנהניתן מהמדידות איתי. תגידו לי אם הייתן רוצות שזה יהיה בסרטון נפרד ולא כחלק מבלוג. אין, כאילו שעה הייתי מחוץ לבית, התקשרו אליי כבר שני שליחים, איך שאני יוצאת מהבית הם מגיעים, זה משהו הזוי, כל הזמן, כל פעם מחדש. זהו, אז אני בדרך לחנייה ונראה לי שאנחנו נפתח ביחד את החבילות וכבר אחרי זה נסיים את הבלוג. אז יאללה, אני כבר מגיעה הביתה וחוזרת אליכם. טוב, חזרתי הביתה, איזה חום, תקשיבו, האמת שבדיוק עכשיו ניקיתי את החדר, החלפתי מצעים, כן, כל פעם שאני בחופש אני מנסה ככה לסדר פה, כי במהלך השבוע אני לא מספיקה. וכמו שאמרתי לכן, הגיעו לי שתי חבילות שבא לי להראות לכן, לכבוד ראש השנה, איזה כיף זה להתחיל את השנה עם חבילות חדשות, עם דברים חדשים. והאמת שממש אחרי זה אני הולכת לצלם לכן הול קניות, שזוכרות ששבוע שעבר בבלוג הקודם התבאסתי כשחשבתי שהשליח הגיע עם הבגדים וזה וזה, אז בסוף הוא הגיע אתמול. ויש פה שק שאומנם נראה קטן, אבל יש פה הרבה מאוד דברים אתם תראו כבר, ויאללה בואו נראה מה הגיע לי פה. טוב, אז החבילה הראשונה היא מגילטי, יש פה גלויה לפתוח את השנה עם קופסת הפתעות. אז הם בעצם הוציאו קופסת הפתעות שהמחיר שלה הוא 259, שבעצם מזמינים וכאילו לא יודעים מה יש בקופסה, אז בואו אני אראה לכם מה יש בקופסה לפני שאתן מזמינות. כן, פתחתי אותה כבר, המוצרים מגיעים ארוזים ממש ממש טוב, אז כבר פתחתי כדי שיהיה לי יותר קל להראות לכם. אז באמת יש פה כמה מוצרים ממש ממש שווים, הבנתי שהשווי של החבילה הוא מעל 560 שקלים, אז בואו נתחיל לראות. המוצר הראשון, אימא לזה כזה בתוק, סבון נוזלי, כאילו תמיד צריך סבון, ואותי זה מה זה קונה כל השטויות האלה עם המיקי מאוסים וזה, אני מתה על זה. אז גם כשפתחתי את החבילה כאילו יצא ממנה ריח מה זה טוב, בטח בגלל כל הסבונים והזה סבון כזה לאמבטיה, אז ממש יש ריח טוב מהחבילה, שזה גם יתרון. המוצר הבא זה השמפו של אורגניקר, שהאמת כבר יש לי והתנסיתי ואני מאוד מרוצה, אני משתמשת בו עכשיו כי הם שלחו לי לא מזמן בעצם חבילה של שני שמפו ומרכך ומסכה. זה השמפו שאני משתמשת בו לאחרונה, אז האמת הם באו לי ממש בטוב עם השמפו הזה, כי אני רוצה להמשיך להשתמש בו, הבאתי אחד לאחותי ושלי עומד להיגמר. המוצר הבא זו הספוגית של ריל טכניקס, שאני יודעת שכאילו כולם עפו עליה, אז גם זה מחכה פה בחבילה. המוצר הבא זה מגבונים לניקוי הפנים, שיש פה פחם פעיל שבעצם אמור לנקות טוב את האור ואת הנקבוביות והכל, אז יש פה 25 יחידות. מסכה של דרמגלם, לא ניסיתי עם מסכות שלהם, אבל כל מה שזהב קונה אותי, אז אני אנסה ואני אתקן. הוסיפו פה כמה דוגמיות של אורגניקר, לדעתי זה המסכה שלהם, כאילו כל פעם לשימוש אחד, שזה ממש נוח. יש פה אודם של אופרה, שהגוון שלו נראה היסטרי ואני מאוד מאוד אוהבת את האודמים של אופרה, הוא נראה מת, אני מתה על אודמים שהם מת, אז אני אנסה גם כמובן להתקן. מוצר הבא, שימר של אופרה, שקודם כל יש לי כבר שימר של אופרה והוא מושלם מושלם מושלם, אבל זה גם מרגיש ממש איכותי מבחינת האריזה שלו, כאילו פה הוא על מגנט כזה ומרגישים, הנה כאילו הוא נסגר ו...
לא יודעת איך להסביר את זה במילים, אבל מרגישים שהאריזה איכותית, יותר איכותי ממה שיש לי, שאני כרגע משתמשת בו, אז סופר שווה. רגע, ויש פה עוד כמה דברים, יש פה סרום של פאול מיטשל, האמת אני לא מכירה, אז אם יש פה מישהי שמכירה, אני אשמח לשמוע. יומן, שהאמת, בדיוק רציתי לקנות לי יומן, תקשיבו, הם באו לי בטוב, רציתי לקנות לי יומן כי יש לי מלא דברים ואני שוכחת הרבה דברים, וזה לא טוב, אז יומן. ואחרון חביב זה מוצר חדש, האמת, שהם הוסיפו גם כן לחבילה של מיקיילה. זה מים סלאריים של מיקיילה ביוטי, והבנתי שכאילו זה או מים או ג'ל מקבלים, אז כזה מה שיוצא אני מרוצה. אז יצא לי פה מים מסלאריים, שזה מגניב כי זה מוצר חדש והוא כאילו נכנס לקופסה, זה ממש נחמד. וזהו, האמת שהקופסה, מה זה חמודה? כאילו, כיף להתחיל כזה את השינה עם פינוקים, ואני חייבת לציין שכאילו לא שמו לך עכשיו איזה אודם סגול או צללית שאף אחד לא משתמש בה, הצבע של האודם מושלם, הדברים כאילו שימושיים, אני כזה מסתכלת למטה כי אני מסתכלת על הדברים, דברים שהם שימושיים, השימר, המים, סלארים, כאילו אני הולכת להשתמש בהכל, אז המחיר סופר שווה, המלאי מוגבל לפי מה שאמרו לי, אז אתם מוזמנות להיכנס, אני אשאיר לכם גם לינק בתיבת המידע אם בא לכם, ונעבור לחבילה השנייה שמחכה לי פה. שהיא מפלורמר, תקשיבו, אם יש משהו שאני אוהבת אצל פלורמר זה את האריזות שלהם, תמיד זה האריזות הכי יפות, כאילו מה זה הפרפר הזה שעושים ככה ואז פותחים, אין, כאילו בקטע הזה פעם קודמת היה להם את הקולקציה, את אביב שהייתה מושלמת עם כל הפרחים וזה, ועכשיו הפרפר הזה אין, רק מזה הם קונים אותי. אז יש פה גלויה. שתהיה לך שנה טובה ומנצנצת, אוהבות פלורמר, איזה כיף. אז בואו נראה מה מחכה לנו פה. טוב, מחכה לי פה כאילו מלא נוצץ, איזה כיף זה. כאילו שנה חדשה זה תמיד כזה נצנצים וזה נכון. אז יש פה לק נצנצים, וואי, הוא מהמם. ושפתון שהצבע שלו הוא ממש יפה, דומה לצבע שראיתי מקודם של פלורמר, אבל פה אני לא יודעת אם זה עובר במצלמה, זה גלוס, הוא מנצנץ כזה. צללית מנצנצת זהובה ושימר. בואו נראה את הגוונים. מורנינג סטאר, לא, זהו, מורנינג סטאר. מי שרואה לוציפר ואוהבת אותו, זהו, זה קנה אותי רק מהשם, אני כבר אוהבת את השימר הזה. כן, מכורה אמיתית. ובואו נראה את הגוון של הצללית. גולדן אייס, כן, זהב קלאסי, יפה. אז זו החבילה מפלורמר. לומר, איזה כיף. אז איזה כיף להתחיל ככה את השנה החדשה, במיוחד לאור המצב שכנראה הולכים לסגר וממש לא יהיה פאן ולא נטייל ולא כל מה שתכננו, אז לא. וזהו, בנימה אופטימית זו אני אסיים את הבלוג הזה כאן. אני מאוד מאוד מקווה שנהניתן מהבלוג, האמת כאילו נראה לי הבלוג כיפי, השקע וכיף וכן. אז תספרו לי אם אתן רוצות סקירה על המוצרים של בר כזה, שאני אתנסה בפעם הראשונה, עדיין לא ניסיתי, אז שאני אתנסה בפעם הראשונה ביחד איתכן, ושנראה כזה מה הרושם הראשוני, וזהו, אני אשמח שתכתבו לי למטה. אם אתן במקרה עדיין לא רשומות להראות, זה הזמן להירשם, כמובן להשאיר לייק, להשאיר תגובה, אני יותר מאשמח, שולחת לכן מלא מלא נשיקות, חיבוקים, חג שמח, שנה טובה, מקווה שתהנו עם המשפחה, שתעשו כיף, ושתאכלו טעים, זהו, זה הכי חשוב. יאללה, ביי ביי.